אם אני אצליח, כאילו, אני כבוד, המתבונן שמתבונן בעדפה, נכון? אני צריך לחבר אותם. אוקיי. אני אומר, אתה לא צריך כלום. אני מסביר לך שאם אתה תתבונן, אם אתה תתבונן, אתה תגיע להבנה שזה אחד, ואז לא יהיה לך שאלה מעצמו. לא יהיה לך שום שאלה בשום נושא בעולם. אתה לא תדע להבדיל בין זה לזה. אבל כאילו, פעמים קורה לי, קרה לי גם בשנייה. זה כאילו... חייז ביחה. רצוב השוב קוראים לזה. אה? כן, פתאום צ'ק. ואז אני כאילו, זה כאילו הכל אחד, ופתאום נפצה. זה לא משנה, זאת. לא, בסדר, אני מסביר עוד פעם. אם בן אדם מגיע לחוויה שזה אחד מוחלט, זה אומר שהתודעה שלך לא מסוגלת להבדיל בין אני ללא אני, לא מסוגלת להבדיל בין יש אצבע לאין אצבע. אם אתה לא מסוגל להבדיל בין יש אצבע לאין אצבע, אין לך יותר שאלו בשום נושא בעולם. כן, אבל השאלה, נכון. אני מצליח להבין באיזשהו מקום שאין שום שאלה, שיש מקום שאין שום שאלה. השאלה אם יש זכירה של עצמי, יש כאילו, יש... משהו, כשתהיה במקום יש זיכרון, יש כשתהיה הבנה, יש הבנה, יש עיבוד מידע, יש משהו. איפה? מספיק עוד שם. רגע, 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 לא הבנתי את השאלה, מה השאלה פה? כשאתה אומר שאתה מגיע לאחדות הזאת, נכון? כן. אני, לפי מה שאני מבין, כשאתה מגיע לזה, זאת אומרת, אתה אפילו לא יודע, אתה לא קיים, אין הגדרה בך, בסדר? אתה מגיע למחויב, נכון. אין מה לדבר. עכשיו, אז זאת אומרת, זה כאילו, כאילו, לקחת אותי והוצאת אותי כאילו משחק בכלל. לא הוצאת, מחקו אותך בכלל. מחקו אותי, כן, יפה, בסדר, דעת אותי. לא, הוציאו אותך, זה עדיין היית קיים. זה מחקו, כן, נגמר. בסדר. השאלה שלי, אם אני מחקו אותי, אני אפילו לא יודע שמחקו אותי. נכון, נכון. אבל זה אנשים, או זה אנשים או שמחקו? רגע, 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 נכון. ואז... כשאני חוזר, איך אני יכול לדעת שמחקו אותי? אין סיק, כאילו... זיני, ינתה לך, יש דבר שנקרא רשימה. מה שנקרא רושם שנשאר, שהוא מעל הדעת, וזה מה שקוראים בדעת, רשימו. יש דבר שנקרא רשימו, רשימו, רושם. כמו נגיד, היית בחנות בסמים, דוגמה. נגיד, שעכשיו יעצמו לך את העיניים ויזרקו אותך לאיזה מקום. שואל לך, איפה היית? תנסה לבדוק, אם פתאום תראה זפת, תגיד, אולי הייתי בתוך זפת. אם תריח בוסן, תגיד, רגע, אולי הייתי בחנות בסמים, למרות שלא ראית שהיית שם. זאת אומרת, כשאתה באחדות, אתה לא יודע שאתה שם, וכשאתה פה, אתה אומר, רגע, אני זכור לי משהו מסוים, אני מרגיש שמשהו פה השתנה. זה כמו שפתאום, כאילו, שיש הרבה אנשים שאומרים, אני יותר מהגוף שלי ואני לא יודע למה. אני יותר מהנשמה שלי ואני לא יודע למה. משהו כזה, כן, בדימון. אתה נסע את זה, הבנו? רגש זה מכון לב, אתה מרגיש פעם. לא רגש, זה משהו יותר חזק מרגש. אבל שאני... אבל... רגש. אני כאילו, אם נגיד וזה יקרה לי, אני... זה לא יקרה לך, זה כבר קרה לך, זה גם קורה לך כל הזמן. קורה לך בעוצמות שונות. כן, אני אומר, אני יכול... שנייה, אני יכול לקחת את זה הפוך, לפעמים שאני עובד, אני נעלם לעצמי, פתאום נעלמו לי 3 שעות. העבודה התבצעה, אני לא הייתי שם. נכון. דומה, דומה. תהיית, רק היה לך כל כך...